בני, אני מתחננת אליך בפעם האלף. קח לו את המפה כבר. אנחנו יומיים עפים במעגלים כאן. די, זה כבר די. את מורידה לאיציק את כל הביטחון, את לא מבינה. איך הוא ינבל? מורידה לו את הביטחון? כן, את מורידה לו את הביטחון. מורידה לו את הביטחון? הוא מסטול לגמרי. תסתכל עליו. קח לו את המפה כבר. לא, אני לא יכול לשמוע אותך. באמא שלי אני לא יכול לשמוע אותך יותר. איציק, תרכז שנייה, אל תשים לב אליה. שם אחי. סגור על זה גבר? כן אחי. סגור על זה איציק? זה שבוע טיסה עכשיו. אני אומר לך 100%, נו. יופי איציק, כל הכבוד. יופי של קיץ סידרת לנו. נו, עוד פעם את, יא אללה, הורדת לו את כל הביטחון, מה את רוצה? הורידה לך את כל הביטחון, לא איציק? חופשי אחי. יש למישהו במבה?